ישראל רוזנצון הוא מרצה לתנ"ך במכללת שאנן בחיפה. הנושא שהוא ידבר עליו זה התהליך והתיעוד החדש שמתרחש לאחר השואה, כאשר המוטיב המוביל בהרצאה הוא כיצד מתפתח זיכרון של קהילה. הקהילה הספציפית שעליה הוא עומד לדבר זו הקהילה, זו קהילת טלז הליטאית, שיותר, שאחרי השואה הישיבה מהעיר טלז עוברת בסופו של דבר לארצות הברית. ישראל רוזנצון, בבקשה. ערב טוב לכם. בזיכרון השואה בולט הממד הלאומי הטוטלי, שליש מעם ישראל נכחד, יותר לומר מילה מעבר לכך. אחר כך, אחרי שהדבר הזה הופנם, אז החלה איזושהי הפרטה של הזיכרון. והתחילו לדבר על אנשים, לכל איש יש שם, והיום שמציינים את זכר השואה אז אפשר לשמוע פחות על האסון הלאומי ויותר ללמוד על הזיכרון באמצעות החוויה האישית, ולדברים האלה יש סימנים ואותות בכל המוסדות שעוסקים בזיכרון השואה, שמנסים להעביר את מרכז הכובד מהלאום, שהוא ישות מעט מופשטת, אל האדם הפרטי, אותו בשר ודם שעלה בעשן במשרפות. בין הפרט הנכחד, המעונה והלאום, נמצאת הקהילה. והנושא של הקהילה, זיכרון הקהילה, הוא מורכב. המורכבות שלו נובעת מכך שלפעמים הגדרה של קהילה היא קצת חמקמקה. אתגר מתמשך מאחרי השואה ועד לעצם הרגע הזה ממש הוא שאלת הזיכרון של הקהילה. אני מבקש לפתוח בקריאת קטע משיר של המשורר אבות ישורון יחיאל פרל מותר, שמייצג את ניצולי השואה שהם היו אחרים בשנות ה-50, הם לא היו בדיוק, נקרא לזה הדמות האידיאלית שהציונות נשאה את פניה אליו, והוא בתוך העניין הזה, בתוך השירה המיוחדת שלו, שבאמת פונה אל השונה, אל האחר, ובסוגריים יש לו הרבה אחרים ושונים שהוא פונה אליהם ולא כאן המקום להאריך, אז הוא מתייחס גם לניצולי השואה, למרות שהוא באופן אישי לא היה ניצול שואה, אבל הייתה לו תודעה של קהילה, העניין הזה דיבר אליו. והוא כותב, אני קורא קטע מהשיר, כל שנה, אני מתעצם עם בני העיר, מתעצם פה, זה עניין, נכנס לאיזה פולמוס, לאיזה ויכוח. אם לבוא או לא לבוא להזכרה של קדושי עירנו. דילמה, כן לבוא או לא לבוא, לכאורה דילמה אישית. באולם טל בגבעתיים, זה המקום, אני יודע איפה זה, ששם ערכו את הכינוס של ההתאחדות של אותה קהילה. אני מדלג, אני אומר להם, יכולה לי לבוא לאיזו הזכרה של עיר אחרת. ואילו איש לא יגיד לי מילה מי אני, כלומר אני אזכרה דווקא באולם טל שבגבעתיים לקהילה שלי, אני יכול ללכת לקהילה אחרת, תאמינו לי זה אותו דבר, אף אחד לא יגיד שמי אני ואני לא אכיר את פניהם. הוא מדבר פה בצורה שוב ביקורתית אבל עם נימה של מורכבות על עניין שהיה נפוץ מאוד בשנות ה-50, על התאגדויות של קהילות שבמקורן נתנו הרגשה של בית משפחה לניצולים שאיבדו את קהילתם, לא רק את משפחותיהם, אלא גם את הקהילה התומכת, שלפעמים היה צריך לתת להם פת לחם, שלפעמים היה צריך לארגן להם עבודה או איזה קורס בעברית,
שהם הגיעו לארץ החדשה, שקיבלה בצורה קצת קרה את שפע הפליטים מכל המקומות בשנות ה-50. וההתאגדויות האלה גם חרטו על דגלן את תחום הזיכרון הקהילתי, והקדישו יום בשנה, והנקודה הזאת של הזמן היא מרכזית, יום בשנה כיום זיכרון, ובו נערך הכינוס הקהילתי, לפעמים זה היה בארציון, לפעמים זה היה באולם טל בגבעתיים. והוא אומר, בעצם הכל דומה, הכל אותו דבר. בכולם הטקס הוא אותו טקס, הוא מתחיל עם אותו חזן, עם אותו קדיש וכו' וכו' וכו'. אז מה ההבדל? אני יכול לבוא לקהילה אחרת. לכאורה, מתוך הדברים שלו, ניתן ללמוד שאין ייחודיות לקהילה. הקהילה נמחקת באסון הגדול. אבל בסופו של דבר, שקוראים בין השורות, משהו בעצם אומר שאנשים נאחזו בציפורניים בקהילות שלהם. לא רק בשרידי המשפחה ושמעו את התוכנית לחיפוש קרובים באמצע היום בשנות ה-50, אלא גם בזיכרון הקהילה שהוא היה גורם חשוב ביותר. שוב, הוא לכאורה כותב ההפך, אני יכול לבוא לכל מקום, אבל מתוך דבריו משתבע על דרך איפכא מסתברא כמה שאנשים דפקו, למרות שכל טקס היה דומה לכל טקס, הלכו לזה, הלכו לקהילה שלהם דווקא במקום שלהם, ואנחנו עוד מעט נשאל את עצמנו מה המקום שלהם. אגב, חצי אגב, לעניין הזה של תפיסה של קהילות שדומות אחת לשנייה, שהוכחדו, ובהכחדתן הן דומות, לעומת המיוחד שבהן, יש בעצם, אני חושב, דוגמה ראשונית בהשמדת הקהילות הגדולה הראשונה שהייתה בעם ישראל בגולה, במאורעות שנת תתנו, 1096, אחרי זה התחברה תפילת אב הרחמים שקראו אותה קודם, אני אקרא שתי שורות ממנה, והיא התחברה בעיר וורמייזה וורמס של זה של היום, על ידי רבני ופייטני וורמייזה, והיא מדברת על זה, על אב הרחמים, שכן מרומים רחמיו העצומים ופקוד רחמים את החסידים והישרים והתמימים, אוקיי? קהילות הקודש שמסרו נפשם על קדושת השם, גם כאן מדובר על קהילות שלמות שנכחדו, בין שנרצחו כולם ובין שלא, אבל הקהילה כקהילה נכחדה, ומדובר פה על קהילות הקודש בלשון רבים, כולם בעצם דומות אחת לשנייה, כולם עברו את אותו אסון, כולם הותירו את אותה טראומה. אבל מי שמכיר קצת את ספרות התקופה, והלוואי ואפשר היה להרחיב בנידון, פייטני וחכמי התקופות ההם, אז לא הסתפקו בהגדרה כוללת של קהילות הקודש, אלא בנו סליחות וקינות מיוחדות, ולא אקרא כרגע בפניכם, חלק קטן מהם, לצערי קטן, מוכר, אפילו נקלט בקינות של תשעה באב, שבהם הזכירו שמות של ערים, שמות של קהילות, וגם, שימו לב, גם תאריכים של בו הפורענות, שישאר התאריך הזה למזכרת, ואם תרצו, יש בכך גרעין ראשוני של זה, של יורצייט, של יום זיכרון, אבל לא על הפרט, על המשפחה, על החברים, אלא על הקהילה כקהילה. אני מבקש להשתמש בדוגמה, הדוגמה של טלז. טלז עיר בצפון מערב ליטא, למה בחרתי דווקא בטלז? סיבה ראשונה, בגלל שזה מעניין, סיבה שנייה, אני אזכיר בהמשך, ותל זאת, אנחנו מדברים על זיכרון, אני צריך בחמש דקות לספר לכם על ההיסטוריה של הקהילה היהודית בטלז, שאני רוצה לקחת אותה לדוגמה, איך תהליכי עיבוד הזיכרון, אז קודם כל לפני שמדברים על עיבוד הזיכרון, עיבוד בעין, אני מתכוון, כן? אם לא שמעתם, אז לפני שמדבר על תהליכי עיבוד הזיכרון, צריך לספר על ההיסטוריה, מה שקרה שם. אז אני מבקש רשות לעשות את זה באמצעות שני שירים. שני שירים של משוררים, אני לא יודע אם אתם מסכימים איתם באופן אישי, זה, אני מקווה שתתייחסו לעניין הזה, מי שלא מסכים איתם, אז תתייחס לדבריי בסלחנות. הראשון זה יהודה לייב גורדון, משורר איש ההשכלה, דמות מפורסמת ביותר, פעם היה קלאסיקה, היום אני לא יודע.
והוא כתב שיר שנקרא בצאתי מטלז, מאותה קהילה יהודית. אני אקרא ברשותכם את השורות הראשונות, אני אקרא את השורות האחרונות, ואני מוותר על האמצע, מפני שהאמצע הוא ממש לא בתחום התקינות הפוליטית. היום דבר כזה לא היה עובר רמת ההשמצות. אז הוא כותב כך: שש שנים את החי בתום לב עבדתי. הוא היה שם מורה, הקים שם בית ספר לבנות, והיה שם שש שנים, ומה קורה בשנה השביעית? הוא ידע, תנ"ך הוא ידע, לא היה בדיוק אדם שומר מצוות, ממש לא, אבל זה בכל זאת, ההשכלה היה לה את הקשר העמוק לשפה ולמסורת. אתה אצא, אני מדלג עכשיו על האמצע, האמצע הוא לא נעים לשמיעה, הוא מספר שם איך הוא טיפל ממש בילדים, והוא תוך כדי תיאור הטיפול בילדים, הוא מביא כתרוג גדול על ההורים, שהילדים באים מבית מסוים, והכתרוג על ההורים הוא בעצם כתרוג על החברה הדתית קיצונית, היום במסתם היו קוראים לזה חרדית, של טלז, חברה מאוד קיצונית. הוא אומר כך: אתה אצא אין, חינם אין כסף, אך לא חינם, שימו לב, לא לתוהו, נסה להרגיע את עצמו, והבל כוחי איבדתי, ועוד יראה פועלי על נכדם ועל נינם. כלומר, נכון שדי גרשו אותי, לא רוצים אחד, משכילים, לא רוצים שם, אבל מה שעשיתי יישאר בלבבות, ויבוא יום והלבבות ישתנו. כך הוא ניחם את עצמו. במובנים רבים הטעות שלו הייתה טוטלית. מה שקרה בעקבות, לא יודע אם בעקבות השיר, אבל בעקבות הרוח המשכילית שהוא הפיץ, קרה בדיוק דבר הפוך ב-180 מעלות. הוקמה בזה המאה ה-19 ישיבת טלז, תרשו לי לוותר על היסטוריה, אמרתי שאני רוצה לדבר על זיכרון, קראתי שיר. הוקמה ישיבת טלז שהייתה ידועה בין השאר בקיצוניותה, זה בסדר גמור, כל ישיבות ליטה הם לא היו בדיוק מסבירות פנים לכל אחד, והישיבה בין השאר מנמקים את הקמת הישיבה, ובמיוחד במקום כזה, כריאקציה להלכי הרוח המשכילים, שאחד מביטוייהם הוא השיר הזה של גורדון. ישיבת טלז פרחה ושגשגה. מי שהקים אותה זה היה הרב אליעזר גורדון, שהיה גם רב זכר צדיק לברכה כולם, כמו שאתה כבר הוצאת אותי לידי חובה, שהוא היה גם רב הקהילה, מאוד מאוד חשוב, מרא דאתרא, העניין הזה מאוד חשוב, ויצר קשר, אם מדברים על פרופיל מיוחד של קהילה, אז יצר קשר עם אנשי הקהילה, לפחות העולם הדתי שבהם, שהוא היה מאוד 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 דומיננטי. אחר כך שם הנושא של משפחתיות בהנהגת הישיבות האלה הוא ידוע מפורסם ולא ננתח אותו כאן. עלה חתנו הרב יוסף בלוך 20 שנה מ-1910 עד 1930, ולבסוף חתם את הגולל הרב אברהם יצחק בלוך בנו. והישיבה הזאת נודעה בהרבה דברים, במאבקים הפנימיים על לימוד המוסר, שזה אפיין גם ישיבות אחרות בליטא, בשיטת הלימוד המיוחדת שלה, אני הייתי שם ואחרי זה אני אזכיר את מה שראיתי שם, כיתות, לאו דווקא הלימוד משותף של כולם עם כולם, וכל אחד יש לו את החברותה שלו, אלא גם חלוקה על פי ידע מוקדם, על פי יכולות, משהו שמזכיר מאוד את המבנים הידועים של בתי ספר עם ההיגיון שלהם. וגם הרבה ויכוחים פנימיים והרבה מרידות והרבה הרבה הרבה זיכרון שנחרט בלבבות. זאת ישיבת טלז. היא פסה מן העולם, עברה מן העולם, לא בגלל הנאצים. אני חייב להודות שמדברים על זיכרון, אז הנאצים זה שיא הרוע, אבל הם לא, גם הם לא עשו את הכל. שנה לפני הכיבוש הנאצי הגרמני, ורמאכט של ליטא, אז נכנס לשם הצבא האדום, צבא של רוסיה הסובייטית, ביטל את מוסדות הדת,
הפך את הישיבה, מבנה הישיבה, לאקסטרקטין צבאי, ושם ישבו חיילים, כמו שמתואר פה באחד הזיכרונות שלא יקרה לפניכם, ישבו וניגנו בבללייקות, הם כל כך הפחידו את האוכלוסייה, שבאמת יכלו לשבת בשקט, אבל השנאה של הליטאים הייתה, כלפיהם הייתה אדירה. הישיבה עצמה נפוצה לכל רוח, התפלגה לחמש ערים שונות, ואיכשהו שמרו על גחלת התורה, עד שהוורמאכט פלש אחרי הסכם מולוטוב-ריבנטרופ לליטא וכבש את ליטא. שנה, השנה הזאת, בין הכיבוש הסובייטי לבין הכיבוש הנאצי, הצילה בעצם את הישיבה. מפני שברגע שנמלטו, ושימו לב, זו נקודה מאוד עקרונית של זיכרון, ברגע שנמלטו הסגל של הישיבה, נמלט טלז, אז הוא ברח, וברח והגיע בסופו של דבר לארצות הברית, ואם מדברים על הנצחת הישיבה, הישיבה הזאת לא קמה בארץ ישראל, אלא קמה בקליבלנד, באוהיו, בארצות הברית. היה חזון גדול לרב קיינמן, יוסף קיינמן, לקחת, לעשות מפעל זיכרון לישיבות ליטא בארץ, הוא הצליח במידה רבה, פוני וזה עיר בליטא, היום פוני וזה ישיבה בארץ וכו' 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 וכו'. לא טלס, טלס הצליחה להתחמק במידה מסוימת ולזה, ולהגיע לארצות הברית. הרב אברהם יצחק בלוך, זכר השם יקום דמו, הוא לא עזב את המקום, את טלס, הוא גם היה רב הקהילה, והוא נרצח בזה, בטלס. הסוף היה נורא, בעיקרו, כמו כל יהדות ליטא, טלס נמחקה בקיץ ובסתיו 1941, בשלושה אתרים, וזה מיד, דיברנו על ימי זיכרון, על השאלה של איך זוכרים קהילה, שלוש פעימות. הראשונה הייתה במקום שנקרא בשם יער ריינאי, ששם בעיקר נרצחו הגברים. השנייה הייתה במחנה עבודה שנקרא בשם מחנה גירול, ששם בעיקר אנשים, ואנשים שנותרו נכלאו בגטו, גטו שהחזיק מעמד עד חורף 1941, שלוש פעימות, שלושה ימי זיכרון. מה עושים עם זה? תכף נראה. קיצור של דבר, כך נמחקה הקהילה המפוארת של טלז. איך זוכרים את טלז? טלז הייתה עיר שהיה בה לא רק ישיבה. הייתה בה קבוצה של ענף שאתם בוודאי שמעתם עליו. מכבי טלז, קבוצת כדורגל. היה בה כן לא גדול של השומר הצעיר, וכן יותר גדול של תנועת ביתר. היה בה גם סניף של תנועה שבאמת מייצגת את הצד ההופכי לעולם הישיבות, הבונד, שראו את גאולת העם היהודי בצורה כל כך שונה, אבל עדיין היו יהודים. איך זוכרים את טלז? ואני צריך להראות לכם שלקהילה יש ייחודיות. אני אקרא לכם שיר שנכתב די הרבה לפני השואה, הבטחתי שאני אעבוד עם שירים היום, של משורר בשם דוד שמעוני, שמעונוביץ, עולם התרבות הרוסי, איש העלייה השלישית, והוא כתב אידיליה שנקראת בשם יובל העגלונים, פעם הייתה ידועה, היום אני מסופק, והוא מתאר שם, אפשר להגיד, את דמות החלוץ בצורה מופתית בעיניי, ובתוך זה הוא מסמן את החלוצים לפי מקומותיהם. אז הוא כותב כך, קבוצת בני ליטא תופסים את שאר האוהלים, את טור האוהלים, סליחה, הראשון. חלוצים, חלוצים, סוציאלים, סוציאלים, כולם שווים, אבל בכל זאת בני ליטא עשו איזו התאגדות בפני עצמם. 20 אוהלים במספר וכל ערכיהם התחלקו. 9 אוהלים לוילנה, למה וילנה היא הכי גדולה? הכי חשובה. 5 לקובנה, קובנה זה מספר 2 בליטא. ו2 לערי השדה. אני מדלג. כולם פה קונו בשמות. כל אחד מהחלוצים האלה שמתואר שם ביובל העגלונים, בצורה כל כך, הייתי אומר, סטריאוטיפית אפילו, בצורה כטיפוס, אז בעצם משוייך לקהילה, עוד פעם לקהילה. על פי הרי מוצאם, גאוות ליטא, כן? כל אחד היה גאווה. ומעשה באחד ליטאי שנשאל,
האם היא לונדון הנחה? הייתה פעם גם הגירה ללונדון, אז תפסו איזה ליטאי, היה קל לזהות את הליטאים לפי החילופי שין וסין, שאלו אותו, האם היא לונדון הנחה? אתם במשפט הבא אמורים לחייך, אני מקווה שזה ילך, ונעלב אותו אחד ששאלו אותו אם היא לונדון, וענה בקפידה, מה לי ללונדון? אנוכי מטלז בכבודה ובעצמה. מה זה לונדון על 8 מיליון יושביה, אני מטלז על 3,000 יהודיה שהיו בין שתי המלחמות בליטא. קיצורו של דבר, זה דבר מדהים. הזיכרון של טלז, שתוארה כעיר קיצונית מאוד, הרב יוסף בלוך, שוב, זכר צדיק לברכה, תואר כאדם קיצוני, אני חייב לומר. אבל הקהילה, כבר בעלייה השלישית, אנשים זכרו את טלז כמקום רוחני. אנשים התגאו בשייכות לטלז. כשגורדון עזב את טלז, אז הוא עזב אותה עמוקה וכתב את מה שכתב. אבל היהודי הפשוט, שעלה מטלז לארץ, שהיה רחוק מתורה ומצוות, התגאה בטלז והיו אומרים לו שיוך ללונדון או זהות לטלז, טלז מועדפת. אז העניין של הזיכרון של הייחוד של טלז התחיל כבר אז. אחרי השואה טלז נמחקה, הקהילה נמחקה. אותו תהליך של ארגון התאגדויות שפקד את כל השרידים וכל הניצולים דאז היה גם לטלז. טלז התארגנה, שרידי טלז התארגנו בהתאחדות יוצאי טלז שפעלה כמו שאבות ישורון כתב בשיר שלו, יום זיכרון שנתי, לא יודע. היו אמרתי 3 פעימות, התלבטו בעניין הזה. ואחת התופעות הבאמת מדהימות, ספונטנית לחלוטין, הייתה שאנשים חיפשו את הזיכרון בשני אפיקים ידועים. אפיק אחד זה הספר. אני מחזיק, קצת קשה להרים אותו, אני חושב שזה אחד הספרים הכבדים שנמצא אצלי, ספר טלז. הוא יחסית מאוחר, להוציא דבר כזה, סליחה שאני נוגע גם בהיבט הכלכלי, צריך, יש פה רשימה של הנצחות בסוף, היה צריך המון המון כסף, והקהילות השונות, שרידי הקהילות השונות, האנשים שנשאו את זכר הקהילות השונות, הוציאו ספרי עסקור. אגב, הספרים האלה בסופו של דבר ריבו את המסד למפעל שזכה בפרס ישראל של יד ושם, של זה, של פנקסי הקהילות. הם ריכזו גם הרבה חומר היסטורי, אני קראתי את זה, זה כולל הרבה מאמרים ביידיש, קראתי מהאות הראשונה עד האות האחרונה, ויש פה הרבה מאוד חומר היסטורי שמספר מה קרה שם. לא כל כך ברור, אנשים מתו, נושא הזיכרון קבורים שם בבורות, בורות הרצח. אבל אנשים חיפשו לא רק זיכרון בספר, זיכרון בספר, אנחנו עם הספר, זיכרון בספר חשוב מאוד. בפרעות, בפוגרום, בפרעות, איך לקרוא לזה, ההשמדות של תתנו 1096, אז הספרים שמרו את זכר הקהילות. הדברים נכתבו, וכך נשמר הזיכרון. אבל פה אנשים חיפשו גם מקום. וחיפוש המקום היה, שוב, מורכב. אחת האפשרויות שאני מדבר כרגע כאיש טלז, הייתה להקים אנדרטאות בבתי אלמין. הדבר הזה נמצא בעיקר בגוש דן, ומי שמכיר את בית אלמין הגדול בחולון, בקריית שאול, יש שם בשולי בית הקברות ולאורך דרכים מרכזיות, הרבה מאוד אנדרטאות של קהילות. אגב, הלכתית, אני רחוק מלהיות פוסק, אבל הייתה הסתייגות מהעניין הזה. מפני שהטעם היה שבאים אנשים לטקס השכרה, אבל זה בית אלמין ויש שם מנהגים שונים ובאים נשים, לא משנה. בקיצור, הרב הרצוג, שהוזכר פה על ידי קודמי היקר, מורי ורבי, אז הוא פסק שבחורים בנימה של הסתייגות, שזה בסדר, אפשר לעשות את זה, הוא הבין שיש צורך במקום. מקום אחר היה הר ציון, שאנחנו מדברים בו עכשיו. בהר ציון גם, באופן די ספונטני, התארגנו להזכיר בצורה, עם מצבות, בצורה דמויית קבר. אבל כאן זה לא היה בית אלמין ממש, אלא, וכאן נערכו הזכרות, כולל ההזכרה של טלז.
תראו, אני לא הצלחתי, יש פה כמה תמונות באיכות גרועה, ספר יקר וכולי, אבל תמונות באיכות גרועה, הם צולמו באיכות גרועה. יש פה הזכרה של יוצאי טלס בהר ציון, תמונה מחמירת לב, אני מוכרח לומר, ליד הרבה מאוד אנדרטות שאחד בקיר, אז תקועה האנדרטה של טלס, וזה, והאנדרטה הזאת, לידם מסתופפים איזה 50 אנשים, ומקיימים את יום הזיכרון לקהילת טלס. ספר טלס החשוב והיקר מתחיל בתמונה, בשתי תמונות. תמונה אחת של בית כנסת בטלס, תמונה שנייה, אתם מנחשים במה? בלוח הזיכרון במרתף השואה של הר ציון בירושלים. תראו כמה שהדבר הזה היה חשוב לאנשים, שאת התמונה של האנדרטה לטלס בצורה מסורתית, דמוית מצבה של קבר, אז כך פתחו את הספר באנדרטה של טלס בהר ציון. זה היה הרבה לפני שביקת הקהילות ביד ושם נחנכה, אז אפשר להגיד להר ציון, אני מהסס אם להשתמש בביטוי זכות ראשונים, אבל בהחלט היה תפקיד חשוב מאוד בעיצוב הזיכרון הקהילתי בשנים קריטיות. וכתובים גם כאן וגם בזה, גם בבית העלמין בחולון, באנדרטה של טלס, כתובים ימי הזיכרון, ויש שלושה ימי זיכרון, כשלוש פעימות. לא הצליחו ליישב על יום זיכרון אחד. אני רוצה לסיים בסיפור אישי. אני, היה לי קשה מאוד, לכאורה הרצאה פשוטה, יבשה, אני לא יודע מה זה עושה לכם, מתאר לעצמי שלא הרבה, לי זה עושה הרבה. ההרצאה הזאת היא המשך, וזה מסביר למה בחרתי בטלס, המשך לדברים שנסעתי לפני 9 שנים, ביום הזיכרון לאדם בשם טוביה בעל שם, שהוא בעצם העורך והפרויקטור של הספר הזה, ובמהלך בערב אמרו את המשפט הכל כך משמעותי מבחינתנו. המנחה אמר, הפוך ממה שאמר המנחים פה, אני לא חושב שאנחנו נוכל להמשיך בימי הזיכרון לקהילת טלס. נבקש להזמין את ישראל רוזנסון, עבדכם הנאמן, לשאת הרצאה, ו... אם אני מבין נכון, זאת הייתה ההרצאה האחרונה של קהילת טלס. מה היה בהרצאה? אני אמרתי להם, תראו חבר'ה. לא חבר'ה, לכם אני אומר חבר'ה, אני אומר, תראו, יש פה בעיה. איך שומרים על זיכרון של קהילה? שמעתם לפני 5 דקות שזה היורצייט האחרון, שבמקרה זה יצא בקיץ, שכחתי להגיד, הוא נפטר בקיץ, ה-30, שהתכנסו לזכרו, זה היה בקיץ, וזה היה די צמוד לאחד משלושת ימי הזיכרון שדובר בהם. בקיצור, אז אני אמרתי להם, תראו, אני יכול לספר לכם על המסע שלי לטלס, ולדון איך שומרים על זיכרון, אולי, במלוא הזהירות המתחייבת, צריך לראות את זיכרון הקהילות באמצעות המסעות. יש מסעות לפולין מכאן ועד להודעה חדשה. אני הייתי בטלס בערך 10 פעמים, אני חושב, ואני אספר לכם מה ראיתי שם, הבאתי להם גם תמונות, ואמרתם, תראו, אתה הולך שם ברחובות, טלס לא השתנתה, הקירות הם אותם קירות, אתה רואה את מבנה בית הכנסת, אתה רואה את הישיבה, סיפרתי לכם קודם, נכנסתי לישיבה, הייתי שם עם סטודנטים, מה זה מרגש, הבניין הוא, שומרים עליו מפני הריסה, הרשויות המקומיות, אז יש שם חושך, אז הדלקנו נרות, ושרנו שירים, סטודנטים, וזה, ואמרתי להם, תראו, פה למדו גדולי ישראל, X, Y, Z, וכאן נתתי להם את כל הרשימה, ואנחנו עכשיו, זה חוויה כל כך מרגשת, זה אולי אפשרות לזכור את טלס דרך המקום, מקום זה אמצעי זיכרון ראשון במעלה. ואמרתי להם, תראו, גם יש בעיות עם העניין הזה, הליטאים, בסך הכל בגדול, הם די אוהדים את הרעיון של זיכרון יהודי, אבל... אתם זוכרים את השלוש הפעימות שדיברתי עליהן קודם? הפעימה הראשונה הייתה, עוד 2 דקות? דקה. הייתה ביער ריינאי. אני ממש חייב. ושם, איך זה התחיל? הסובייטים רצחו 76 ליטאים. הליטאים
שברגע שיום יומיים לפני שחצו הנאצים, טענו שהיהודים שיתפו איתם פעולה, וזה התגלגל לטווח בזה ביהודים. הליטאים מנציחים שם את 76 המתים שלהם. אז איך מתמודדים עם זה? פה יש התנגשויות בין זיכרונות. בקיצור, ההרצאה הייתה מעניינת, אני מסיים, ובסופו של דבר אני ישבתי בעוונותיי הרבים די מרוצה, ופתאום קמו שתי נשים מהודרות, אבל זקנות. והם התקיפו אותי בהתקפה שאני, לקח לי 9 שנים לבוא וכרגע להגיד את הדברים בפניכם. איך אתה מעיז לדרוך שם? איך אתה מעיז להגיד שזה זה, זה לא, זה לא המקום, זה לא הקהילה? אמרו את זה בשפתם בצורה מאופקת, אבל זה היה נורא. אחרי זה הם באו אליי וחשבתי שהם באות להתנצל, אז זה עוד יותר גרוע. וגם סיפרו מה שעשו להם שם, ואני לא רוצה לשלוח אתכם הביתה עם הסיפורים האלה. אבל אני אומר שהסיפור הזה בסופו של דבר מעיד כמה גדולה המורכבות לזכור קהילה. שאתה מצליח, אתה נכשל. אתה מצליח לבוא ולספר על טלס והכל, אבל אם אתה מצליח יותר מדי, לשחזר את האווירה, לחזור אחורה במכונת הזמן, אז עורב לך הכישלון. אז אדם פרטי נשכח. הלאום, נשכח פלוס מינוס, כן? הלאום קיים לנצח. הקהילה, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, מושג חמקמק. כדי לזכור את הקהילות, צריך קודם כל להבין שנמחו פה קהילות, לא רק בני אדם פרטיים הלכו פה להגיעות ההריגה. ואיך זוכרים את הקהילות? אז זאת סוגיה שאולי מרתף השואה שהתחיל בכך ויש לו זכות ראשונים מסוימת, אולי הוא גם ימשיך בכך. תודה רבה. סליחה.